כל ידיעו אותם, ורחו אותם, ותשעה טוב, כדי שתחזקו בזה. מי שעמד בשבועות האחרונים בפני התלבטות מכרעת, מבין שמשימת האיחוד האמיתית בין אריה דרעי לאלי ישי רק החלה עכשיו. מאוד מאוד מרוצה, אני מאוד שמח, מאוד שמח, ברוך השם, מאוד מרוצה. ומבחינתך דרך חדשה עכשיו? חוזר לשס ו... חזרתי, גמרנו, מה זה חוזר? חזרתי, זהו, זה חנה, אנחנו בבית וזהו, מתחילים לעבוד, מקפלים שרבולים. בוקר טוב. חדשה מצוינת, ובעזרת השם שס... תתחזק ותעלה, בוקר טוב. אתה מרוצה מההסדר? אני מאוד מרוצה. על פי מתווה הפשרה שהושג אתמול בערב, ש"ס מעתה ואילך תעבור להנהגה תלת ראשית. אלי ישי, אריה דרעי, והמרוויח הגדול אריאל אטיאס. חבר'ה, שתי מרוקאים וטוניסאי. במסיבת עיתונאים נדירה ומחויכת נראו ישי ודרעי כאילו לא נפרדו מעולם. זה היום עשה השם, נגילה ונשמחה בו. אני חזרתי היום, ברוך השם אני שמח, חזרתי היום הביתה. זה היום עשה השם, נגילה ונשמחה בו. אריה, אתה חוזר הביתה. לא ברור עדיין מי יעמוד בראשות הרשימה לכנסת, אבל את הסוגיה הזו שמים בינתיים בצד, לפחות כלפי חוץ. אני זוכר את אלי עם זקן שחור יותר קצת, כן? וגם אני כנראה הייתי יותר שחור, וברוך השם אני שמח מאוד שאנחנו נמצאים כאן. כן, ראיתי וגם כמעט זקנתי. למרות שזקן כבר, הצבע של זקן כבר מעיד. אבל כאמור, יש מנצח אחד בכל זאת. מדובר בשר השיכון אטיאס, שמעכשיו הוא כבר חלק מטריו. גם אם שניים עכשיו כביכול לא רבים יותר, השלישי במקרה שלו בהחלט לוקח. ברוך השם, אני אומר לכם, הייתי עד לשיחה הזאת שהייתה בין אלי ואריה, ואני חושב שאני הופתעתי באיזה קלות הם השילו מעליהם את התקופה שהייתה לא קלה, ולא צריך לנסות לשכתב אותה. ברוך השם, זה מאחורינו. לא יהיו עדפות, אנחנו נעבוד הכל ביחד, ונוציא מסרים ברורים, כתובים, כך שלא יהיה פרשנויות. וכל מי שאומר שמוקרב למישהו, והוא אומר משהו, אל תאמינו, זה מה שאני מציע לכם. נגמר מחנות, אין יותר שום דבר. כולם חוזרים בחזרה ממחר בבוקר, מתייצבים צעד. והבוקר, המסר של האחדות וההליכה המשותפת מחלחל היטב גם בציבור החרדי, ובמיוחד בבית הכנסת של הרב עובדיה יוסף. אנחנו רואים את האחדות הגדולה הזאת, שכל כך חיכינו לזה שנים רבות. גדול השלום, תלמידי החכמים שמתחברים, זה ברכה להם, ברכה לעולם. אוהבים את זה ושמחים, וזה מה שאנחנו רוצים. מה, אנחנו רוצים מחלוקת? יש מישהו שרוצה מחלוקת? כמו אחדות. השלום שכולם. אמנם הסרט הזה נגמר בחיבוק, אבל את המבטים הלחוצים של ישי ודרעי אתמול היה קשה לפספס. סימן אחד לכך שזה לא יהיה פשוט, אפשר למצוא בהבדל אחד בכל זאת שקיים בדבריהם של השניים. אריה דרעי לא רואה מנצח או מפסיד בסיפור הזה. אין כאן אף אחד שהפסיד, כולנו ניצחנו. ומנגד אלי ישי רומז שהוא כבר יודע מי יעמוד בראש הרשימה לאחר הבחירות. ומי יהיה בראש הרשימה לכנסת? זה כבר סוכם, תודה. נו, ומי? מי הרב אלי ישי, אחד וחזק. אבל עד אז, ולמרות הביקורת הציבורית על חזרתו של דרעי לפוליטיקה, ש"ס צריכה לפחות להשיג מהאיחוד הזה איזשהו רווח אלקטורלי. קמפיין הבחירות של ש"ס יצא לדרך כבר בשבוע הבא.